השנה זה הראש של השנה. כשם שראש של האדם הוא החלק המזרחי בגוף, כך ראש השנה הוא החג הכי חשוב של השנה. מבחין האדם. ראש השנה מוכן גם יום הדין. בחג זה באים כולם לפני בורא כולם לדין. שם נוספים לחג יום תורה, בגלל ביום זה תוקעים בשופר. כל הכבוד! בראש השנה, אחד ממנהגי החג הוא תקיעה בשופר. התקיעה בשופר מציינת רגע בו השמיים נפתחים באופן סמלי לתפילת כל אדם ואישה. מנהג נוסף לחג הוא לשלוח איגרות שנה טובה לכל המשפחה ולחברות. כל הכבוד. שנה טובה. שנה טובה כך מברכים. מאת עמוס ברזל. שנה טובה לילדים. שנה טובה להורים. שנה טובה לאורחים. כך מברכים. שנה טובה לחברים. שנה טובה גם מקבלים. שנה טובה מאחרים. כך מברכים. שיהיה לנו שנה טובה. שנה טובה גם למשפחה. בריאות והצלחה. כל הכבוד. חודש תשרי מאת נתי אביגדור. מן הקיץ הסתיו, חודש תשרי עם כל שנאהב. בחודש תשרי תפוח מדבש ותפוח על דגל, ובגד חדש לחגים. כי ידוע הרי שחודש תשרי זהו חודש מאוד חגיגי. בין הקיץ לסתיו, חודש תשרי עם כל שנאהב. בחודש תשרי, חצב של תשרי, שרב של תשרי. ויורה שמרטיב את הסכך, כי יודע הרי שחודש תשרי זהו חודש מאוד הפכפך. בין הקיץ לסתיו, חודש תשרי עם כל שנאהב בחודש תשרי. ברכות של תשרי, סליחות של תשרי, ובלחש עולה בקשה. כל הכבוד. תפוח מדבש לאפשר התחלה חדשה. בראש השנה אנו מציינים את תחילתה של שנה חדשה, ומאחלים האחד לשני שתהיה זו שנה טובה ומתוקה. תחילתה של השנה מהווה הזדמנות לשינויים ביחסינו עם הסובבים. פעמים רבות קשר בין שני אנשים נקלע למבוי סתום, אשר אף אחד מהצדדים אינו מרוויח ממנו. ראש השנה מזכיר לנו לתת הזדמנות נוספת לאנשים שסביבנו, הזדמנות אמיתית להתחיל מחדש. כולנו זקוקים לחסד מאת מילים נתן זך. כולנו זקוקים לחסד, כולנו זקוקים למגע. לרכוש חום לא בכסף, לרכוש מתוך מגע. לתת בלי לרצות לקחת ולא מתוך הרגל. כמו שמש שזורחת, כמו צל אשר נופל. בואי ואראה לך מקום שבו עוד אפשר לנשום.